לפרשה הקודמת, פרשת שמיני, למה? כיוון פרשת שמיני נאמר להבדיל בין הטמא ובין הטהור ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. ככה סיימה פרשת שבוע, פרשת שמיני, פרשת שבוע שעברה את הפסוקים שלה, פסוק הזה. למדנו חז"ל ככה, הרי ידוע שעבירה מטמטמת ליבו של אדם. למה? כשאדם אוכל מאכלות אסורות, נטמטם מוחו, שנאמר אל נטמאו בהם ונטמאתם בהם, אל תקרא ונטמאתם אלא ונטמטם. אדם נעשה מטומטם, נכון? ואם הוא שומר את עצמו, אז בנקי הוא יכול להבין דברי מוסר, דברי חכמים. למה? כי הוא שומר את המוח שלו. וזה יש רמזה בתורה בפרשה שעברה. להבדיל בין הטמא ובין הטהור, נכון? שאדם שנזהר מאכלות אסורות, הוא יכול לקיים את דיני טהרת משפחה שתבוא עכשיו, מתי? פרשת תזריע. אם הוא נזהר מאכלות אסורות של שבת שעברה, איך פותח את הפרשה הזו? אישה כי תזריע, הוא יכול לשמר על ידי מאכלות אסורות שהוא אוכל, שהוא נזהר לא לאכול, זאת אומרת, הוא יכול לשמר אישה כי תזריע, טהרת המשפחה. אומר רבי ישראל מסלנט, למה נצמחה פרשת תזריע בפרשת שמיני? הרי ידוע פרשת תזריע היא רובה נגעים, נגע פה, נגע שם, נגעים אליהם פרשת תזריע. ופרשת שמיני רובה מה? מאכלות אסורות, שם נאמר. כיוון שהנגעים, על מה הם באים בדרך כלל? עוון לשון הרע, נגע, נכון? עוון לשון הרע. עכשיו, בני אדם מאוד מאוד נזהרים מה? איזה כשרות זו, לא, אני אוכל רק מחפוד, אני אוכל רק עטרה, אני אוכל רק זה, אני אוכל רק זה, רק מדצים. משהו מכניס מהפה, לא חושב משהו מוציא מהפה. יפה מאוד. עכשיו, אדם נזהר מאכלות אסורים. מה, לא לאכול פה, לא לאכול שם. הוא בודק חס ושלום שאולי שמא יאכל איזו תולעת קטנה, הוא בודק, אתה יודע, זה הדבר הזה נגוע, וזה לא נגוע, וזה אין לו כל כך נגיעות. אבל מה, הוא בודק, הוא נזהר, יש יופי. אמרו לחכמים, עד שאתה בודק את המאכלות אסורות, תבדוק מה אתה מכניס לפה. מה אתה מוציא מהפה, סליחה. עד שאתה בודק את המאכלות אסורות, שמא מה אתה מכניס תולעים, אז שם אתה אוכל, מה זה מאכלות אסורות? תבדוק מה אתה מוציא בפה, כי זו בעצם זוהי מהותה של הפרשה שלנו. מה? עבור שוערה. דובר רבי ישראל סלם. הוא אומר השמיני ימול בשר עולתו. וכן הפסוק שאומר, הרי ידוע, קודם כל ידוע שאמרו, אמרו חז"ל, נהגו לעשות סעודת מצווה ביום ברית מילה. עושים סעודה. זה בסעודת מצווה ביום ברית מילה. איפה לומדים את זה? מאברהם אבינו, נכון? ויעס משתה. ויעש אברהם משתה גדול, נכון? ביום יגמל את יצחק. מכאן אתה לומד אברהם עשה משתה, מסתם עשה גם סעודה, מכאן אתה לומד שביום ברית מילה עושים זה. שימו לך זה מתקשר. אז הפסוק אומר בפצל בפרשה, ביום השמיני ימול בשר עולתו. איפה אתה לומד שבאמת יש מצווה לעשות, חוץ מאברהם עשה מצווה לעשות באמת סעודה ביום יגמל את יצחק, ביום שהגיע ברית מילה? אמרנו ביום יגמל את יצחק, איך אתה לומד את זה? אם תיקח את מילת תיבת היגמל, חלק אותה לשניים. ה' ג' לא נותן לי? שמונה. ה' ג' ח' שמונה. ה' ג' שמונה. מה נשאר לך מל? שבעים. מל, לא שם, לא יודע, מל, שמונה, מילה. שמונה, מילה. נו, ארבעים ושלושים עכשיו. לא גימטריה. רק תחלק מילה לשתיים. ה' ג' זה שמונה. והשינה מל, מל משום מילה. אברהם אבינו יגמל את יצחק. היגמל, היגמל, ה' ג' זה שמונה, מל את יצחק. אברהם עשה משתה מתי? ביום ה' ג' שמונה, כשהוא מל את יצחק, מל יצחק, יגמל יצחק. אמרתם, בעיקר ראיה שעושים סעודה ביום השמיני. יום הולדה? הגאון. לא, תוספות דווקא במסכת שבת. ברוך אתה, ברוך השוכר. מובא בספרים הקדושים, אז לעשות את הסעודה הזו גם כן. אבל, אתם יודעים, שהשטן מתאמץ כל כך בכל כוח לבטל את הסעודה הזו. שכן, אם תיקח את המילה השטן, תיקח את המילה סמך מם, במילוי, סמך מם, א' למד. לא אומר, אסור להגיד אותו ככה זה, כי זה אומר רק סמך מם. אבל, אם ניקח כל השתבות, סמך מם, וא' למד, ככה יצא לך. סמך מם, סעודת מצווה, א' למד, אין לעשות. אין לעשות, אבל בטל, אין לעשות, למה? למה?
כדי שלא תגדל זכותו של מי? לא, כדי שלא תגדל זכות ישראל כמו שמו שעשו אצל יצחק. לכן הוא מנסה להפיל. ועל כן האדם משתדל מאוד במצווה הזו לעשות סעודה. ביום שיש סעוד מצווה בכל אופן. ידוע רבותיי, עוד משהו נוסף. ידוע שמלכות אפרים מנעו את המילה. בזמנם. עמד אליהו הנביא, יהודים כאילו. כן, כן, כן. עמד אליהו הנביא, וכינה ואמר, קנו קינאתי לשם אלוקי צבאות, כי עזבו את בריתך בני ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עזבו את בריתי, אתה כבר יודע הכל? חייך. נכון? גם דרש אומר, שאין בני עושים ברית מילה עד שאתה רואה בעיניך. ככה חייב אותו, אליהו הנביא. אמר לו, אני אבין, אין לי בעיה, בסדר. מה קורה עכשיו אם בעל הברית יהיה בעל עבירה? הרי אני לא אוכל להיות שם. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח, אני מוחל לו. מה קורה עם הסנדק? יהיה בעל עבירה, מה אחרי הכל? סנדק. מוחל לו. מוחל גם לו. מה קורה עם המוהל? אומר, מוהל גם לו, אל תדאג. אומר, מה קורה עם אחד מהאנשים שם מוזמנים? מוהל כולם. מהחייך המוחל לכולם את הקמפטרם הזה, עד עקב. זה מה שהוא אומר, תחת אשר קינא לאלוהיו, מה המשך? ויכפר על בני ישראל. מי? אליהו. תחת אשר קינא, הוא קינא לאלוהיו, בוא, זה כמו שהוא תראה, ככה וככה, וכן מבורא עולם כביכול, מבורא עולם, מה יצא? ויכפר על בני ישראל. יוצא שהוא מכפר על בני ישראל בביקוע של הזה. טוב? שואלים למדרש הזה שאלה חזקה, שאלות, אומר שואל, שואל בן ישחי, שתי שאלות חזקות. זאת אומרת, לא. הוא שואל, גם אותו שאתם רוצים, סליחה. הוא שואל שאלה, טוב, נו, אליהו הנביא לא יהיה בברית. אליהו הנביא הוא רוצה להיות בברית, נו, אז מה קרה? נו, אז מה יהיה, אז מה, אז הוא בא לעיש, יש ברית וכל זה. אז מה קרה? נו, אז אליהו הנביא מגיע. מה? שימו לב. אומר בן ישחי ככה, בעוד יוסף חי, הוא כותב ככה, יש שתי תירוצים לדבר הזה. למה כל כך מפריע לאליהו הנביא לבוא לפה? תירוץ אחד אומר, הרי בזמן שהוא בא לברית מילה, למעלה נאמרים דברי תורה, חידושים, הוא מפסיד אותם למעלה, אליהו הנביא, הוא מפסיד אותם למעלה, הוא יורד למטה הרי, לעיד, נכון לעיד, הוא מגיע לברית מילה, נכון? ואז מה? היה משאיר פלאפון למעלה, היה מקליט. ואז מה? יוצא שהוא מפסיד מה? מפסיד ברית מילה. מה מפסיד? מפסיד חידושים למעלה. שהוא מגיע לפה. תירוץ נוסף אמרו חכמים, אתם יודעים שאין ברית מילה אחת ביום. הנשמה שלו נקרעת. יש כמה בריתות. לא יצויר, יש ברית מברקת, יש באותה שעה. לא יודעים מחר, יום שיום, שיום קצר. אז 12, 12 ורבע, 12 ועשרים, 12 וחצי. יש פה מברקת, יש בראש העין, כשהוא מגיע לשם, הוא צריך להיות בכולם. הנשמה שלו נקרעת לכולם. ויש לו כביכול איזה צער מסוים. עכשיו משהו נקרעת, חלק לפה, חלק לפה, חלק לפה, חלק לפה, לעיד, יוצא כביכול יש לו צער. מובן מה התירוץ שלי? כביכול זה התירוץ שלי, למה בעצם אליהו מתנגד להיות בזה. טוב, נגיד משהו, איך? מתנגד? כי שהוא התווכח על מורה עולם, שמה שאומר, לא רוצה להיות למה. הוא בא בכל מקרה. איך? אבל הוא בא. לא, אתה לא בירה. אומר על שייך הקדוש, אומר זה לסיום משהו חזק, תקשיב אותו, אומר על שייך הקדוש ככה. הפסוק אומר, אדם כי יהיה בעור בשרו שאת וספחת או בהרת. אדם כי יהיה בעור בשרו שאת וספחת או בהרת. הנגעים האלו שמנתה תורה, הם מחלות בלתי טבעיות, בלתי טבעיות, שבאות חפה על חטאי האדם. שאת, ספחת, בהרת. וההוכחה שמחלות בלתי טבעיות, שכן, על ידי הסגרת הנגע שבוע או שבועיים, כן, שבוע או שבועיים, הנגע משתפר ומתרפא, או מתרפא, אחד משתיים, הנגע. על ידי מה? הסגרת? הסגרת הנגע. מסגירו הכל שעת ימים, נכון? מסגיר הכל. ואז דורש הנגע משתפר או מתרפא, יופי. בו בזמן שכל מכה טבעית,
תקשיב טוב טוב. אם סוגרים אותה ללא אוויר, היא מתרפאת? ההפך. ההפך. נכון? בדיוק ההפך, יפה. ההפך, היא תחמיר, היא עוד יותר. תקבל מוגלה, אתה צריך לעבר אותה. נכון, תקבל מוגלה. לכן, כיוון שמחלות בלתי טבעיות, וגם שיטת הריפוי היא בלתי טבעית, הוא מסגיר את הכהן. הוא מסגיר את זה, הוא סוגר אותה. לפיכך, בדורותינו, כמעט לא מוצאים מרות נגעים. היום יותר לא אין סייר, סייר, צפחת, בערך, אין דברים, לא מוצאים את זה. למה? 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 כיוון שנגעי האדם באים, מה אמרנו? מחטאי האדם. הנגעים באים מה? מהחטאים. שימו לב. עכשיו, רוח הקדושה שבתוכו לא יכולה לסבול את החטא שלו, אז היא מסתלקת באותו מקום. אותו רוח הקודש, או נקרא לזה, החלק הקדושה שבתוך, בכל גופנו, יש קדושה. באצבעות, זורם, קדושה. באותו מקום שאדם פגם, הקדושה מסתלקת. כי היא לא יכולה לסבול חטא. סבול לב, נכון? עכשיו, ואז היא דוחקת את הקדושה החוצה, החטא, החטא, כמו שדוחקת את הקדושה החוצה, נכון? ואז זה הופך לצורת נגע, זה מטמא. אולם, כל זה היה בדורות הקדומים, הדורות הקודמים, סליחה, שחלק הקדושה היה כל כך חזק, הקדושה היה כל כך חזק, שאפילו אצל החוטאים, אצל החוטאים עצמם, כן? היה תאורי נגעים, והיה בכוחו של מה? לדחוק את הקדושה החוצה, כן? אבל בדורותינו, תרום אומר על שחר יוש, שאין כל כך כוח קדושה, כן? עצום, ולכן אתה לא רואה נגעים. למה? כי החטא לא מצליח להוציא את הקדושה החוצה, למה? כי אין קדושה. אין קדושה. תראה מה זה הדבר, כי הדורות הרי יורדים, הדורות בירידה לא עזר כלום. בזמנם שהיה קדושה, החטא יכל לפגוע את הקדושה החוצה, ומה? הנה נגע, תורת הנגע. היום אין לא מלך הנגעים, כי אין מספיק קדושה שתפלוט החוצה, אז אין נגעים, תראו נגעים. אתה לא מפחים, אני לא אמר שחק קדוש. טוב, נגמור משהו יפה, וזה נסיים משהו טוב. כתוב, והיה בעור בשרו לנגע צרעת. והיה בעור בשרו לנגע צרעת, אחד הפסוקים. אתם יודעים שתיבת נגע ועונג אותם אותיות, נכון? נקרא שבת עונג, נכון? אדם אוכל בשבת דברים שמערגים את גופו. אבל דוגמה, הוא מצווה לאכול דגים, נכון? אבל אם הוא אוכל דגים, הוא משתגע, כאבי בטן הוא לא אוהב. לא, מצווה לאכול, מה פתאום? יהיה לי נגע מהדבר הזה, אז לא אוכל, לא נוגע. עונג ונגע מתחלפות אותיות ביניהם. עכשיו, אה? לא נוגע. כן. צילה בלה. שבעונג האות עין בהתחלה ובנגע האות עין בסוף, נכון? עונג בהתחלה עין בסוף עין, כן, אבל עין בסוף בנגע עין בסוף, יפה. כלומר החכם עיניו בראשו, העין בהתחלה עיניו בראשו, למה? כי הוא נשמר ללכת בדרכים לא טובות, הוא הולך לדרכים יושר יושר. אבל אם, איך אומרים, והכסיד בחושך הולך, אם זה נגע, במילה, אם זה נגע, לא, עיניו, אחרי חיי בתום, לא, חכם, זהו, חכם עיניו בראשו. ברגע שהעין מקדימה, הוא מסתכל איפה הוא הולך, מתבונן זה, אז החיים שלו, החיים שלו עונג. אבל, כאשר אנחנו והכסיל שעינו בסוף, והכסיל הולך בחושך הולך, שעינו בסוף, נכון? והוא לא נזר מלכת דרך יושר, הוא לא נזר. הוא הולך זה, אז ממילא כל הצרה שלו זה נגע, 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 ממילא הוא מקבל נגע בסוף בגופו ובגדיו. למה? שהעיניים שלו בסוף הוא לא מסתכל מקדימה כמו, כמו, כמו החכם שעינה בראשו. לכן, שעינה בראשו הופך לו לעונג, אבל הכסיל שעינה בסוף, הוא לא מסתכל לקדימה, הוא מסתכל עכשיו מה עכשיו, מה זה? ממילא הכל הופך לו לנגע. טוב, עד כאן.